במהלך הסרטון הזה החבאתי בשבילכם קוד מתנה לסטים למשחק של היום, פלנט קרפטר. המטרה שלנו במשחק הזה היא לסעוד על כוכב לכת אחר שנראה ממש כמו מאדים, ולנסות להפוך אותו לכדור הארץ. אבל לפני שנתחיל רק רציתי להזכיר לכם שב-18 לרביעי מתקיים האירוע המטורף של השנה, מיינקראפט נגד פורטנייט סקוואד גיימס. חוץ ממני, באירוע הזה הולכים להיות כל היוטיוברים של המיינקראפט שאתם מכירים ואוהבים, וגם כל היוטיוברים המאפלים של הפורטנייט שאנחנו הולכים לקסח להם את הצורה על הבמה. אז במקרה ואתם בין האחרונים שעדיין לא רכשו כרטיסים, אז יש קישור בתור הסרטון, רוצו עכשיו מהר כי לא נשארו הרבה כרטיסים, ותאמינו לי, אתם לא רוצים לפספס את זה. אני חוזר על זה שוב, קישור בתור הסרטון, לכו עכשיו, אל תפספסו, ונתראה באירוע. אוקיי, אז אנחנו פה בפלנט קרפטר, ואנחנו הולכים לשחק. אני הופעתי פה, מהדבר הזה? ויש שם חללית. אוקיי, אז אני מניח שאני צריך להשיג חומרים עכשיו כדי לשרוד. אוקיי, יש לנו כל מיני משימות, נגיד להכין תיק, זה אמור להיות פשוט. הנה האינבנטורי שלי, ולהכין תיק זה פה, בקרפטינג טייבל. למה תיקו ממיינקראפט, אני אומר לכם. גם יש להם קראפט בשם, וגם רשום פה קראפט באמצע המסך. אתם לא מתביישים. אוקיי, בשביל להכין תיק אני צריך שתי איירון. אוקיי, איירון יש פה בחוץ, הכל מפוזר בעיקרון. יש פה הרבה חומרים, אני צריך אבל איירון. איירון, אם אני לא טועה, הוא נראה כמו אבן כזאת מכוערת. הנה, נהיה לי זה. איירון, אוקיי. ואני צריך שתיים כאלה. זה סיליקון, טוב, ניקח גם שיהיה לי. זה איירון, אוקיי, מצוין. ועכשיו פה בתוך הבסיס אני יכול בקרפטינג טייבל להכין לי תיק. בום, מגניב האנימציה. אוקיי, יש לי תיק עכשיו, יש לי יותר מקום לאחסן דברים. עכשיו אני צריך אוקסיג'ן טנק. איך עושים אוקסיג'ן טנק? וואי, וואי, מה זה? מתחיל להחשיך. לא רואה כלום. אוקיי, בעיקרון אם אני בחוץ יותר מדי זמן, אני מתחיל להיחנק. החמצן יורד לי, אבל פה הוא נטען לי. למרות שהדלת פתוחה, זה לא כזה הגיוני. זה כאילו, אני אמור להיסגר או משהו. אבל טוב, נזרום עם זה. זה בגלל המעברים המאוד חזקים שיש פה. אני לא רואה, זה הכל חשוך או שאני מדמיין? טוב, בוא נראה, המשימה הבאה שלי זה להכין לעצמי מחל חמצן. מה אני צריך בשביל זה? פעמה עם קובלט איירון במגנזיום, אוקיי. אם הייתי רואה משהו זה היה נחמד. יש פה איזה משהו שנותן לי להדליק אור. מייקרוצ'יפ, טורץ'. זה כמו מיינקראפ, אמרתי לכם, מעתיקו. זה פשוט פנס. אני צריך פעמי מגנזיום בשביל זה, בוא נשיג את זה, אם אני אראה משהו. וואו, חשוך לגמרי, אני לא רואה כלום, לא יכול. כנראה לי זה, אוקיי, מגנזיום, אני רואה את זה בחושך איכשהו. וגם, אוקיי, מצוין, יש לנו מגנזיום. לנשום, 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 כן, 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 כן. אוקיי, אוקיי, אני יכול להכין את זה עכשיו, את הטורץ'. בוא נראה, הכנתי את זה, ואז אני שם את זה פה, ועכשיו כשאני לוחץ F, ביי אור. נו. עכשיו מתחיל להיות זריחה, בדיוק כשאני מכין את זה, אוף איזה מעצבן. טוב, אני צריך להכין את האוקסיג'ן, שזה זה, אמרתי, צריך קובלט, איירון ומגנזיום, קדימה. איירון, קובלט ומגנזיום. וואי, מה, מסתכל, נותן לי וייבים מטורפים של נומן סקייז, עם החציבה ככה. אוקיי, אז עכשיו אני יכול להכין מחל חמצן, בום, אני יכול לנשום, יש לי את זה, אני שם את זה עליי. עכשיו יש לי 145 חמצן במקום 100, האם זה יותר טוב? אוקיי, אני צריך להכין לעצמי עכשיו רכיב מיקרו-צ'יפ, אני אוהב צ'יפס, של קונסטרקשון, של בנייה. אוקיי, אני צריך בשביל זה עוד סיליקון ופעמי מגנזיום. מה יש לו מהמגנזיום? כל דבר צריך את זה. סיליקון ומגנזיום. אוקיי, הנה מגנזיום, והנה סיליקון. ועכשיו אני יכול להכין את זה? קונסטרקשון, אוקיי, מצוין. יש לנו רכיב של בנייה, עכשיו אני יכול ללחוץ Q. אוקיי, בום, יש לנו בנייה, מטורף. אוקיי, מה אני צריך עכשיו? לעשות לעצמי living compartment, אני צריך לבנות לעצמי דירה. אוקיי, בוא נעשה את זה. זה, הקובייה הזאת, יש פה הרבה דברים. וואי, מגניב. אוקיי, בוא נעשה לעצמנו קובייה. אני אמרתי לכם, העתיקו ממיינקראפט, אחד לאחד. בוא נעשה לעצמנו ככה, ואיך אני נכנס אליה, שאלה טובה. אוקיי, אני צריך להכין דלת, הגיוני. אני יכול להרחיב את זה? אני יכול שיהיה לי שתיים? בוא נעשה רגע, אני צריך בשביל זה. איירון בטייטניום. איירון וטייטניום. אוקיי, אם אני שם את זה ליד. אוקיי, זה חיבר אותם. עכשיו אני צריך דלת. דלת זה צריך גם איירון בטייטניום, אוקיי. סיליקון כבר יש לי. איירון. אני צריך לנשום. לנשום, נכון, נכון, נכון. לא, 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 למות, לא למות. שיט, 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 שיט. אני מגיע, אני מגיע, מגיע. לא למות. לא להיחנק. לא להיחנק. אני פה, אני פה, אני פה. מאווררים. לנשום את כל זה. זה גוחך זה. שהכל פה בטוח ורק המאווררים כאילו זורקים פה, לא יודע, עדים, אני לא יודע מה עושים. אני צריך לשתות. יש לי פה, אוקיי. יש לי פה, אפשר להחזיר לעצמי את החמצן עם אלה. אוקיי, אני אקח כמה כאלה. אני לוקח מים. מים אני יכול לשתות? אוקיי, מצוין. טוב, אני עדיין צריך את הדלת פה. אני צריך בשביל זה טייטניום. ואני שם את זה פה. וזה לא נוח כל כך להיכנס. אני יכול לשים, בוא נעשה לעשות מדרגות עם איירון. איפה יש פה איירון? הנה איירון. אני יכול לחבר ככה מדרגות. אוקיי, אני יכול לשים ככה. האם זה מחזיר לי את החמצן כשאני? אוקיי, מגניב. אוקיי, זה הבית שלי, תכירו. הדירה של טובוף, צופים. אגב, דירה, לא קשור לזה בכלל, תעקו באינסטגרם. אם אתם רוצים לשאול אותי שאלות בכאלה, אני אעשה שם שאלות ותשובות לפעמים, אז אני יותר פעיל שם מהתגובות ביוטיוב. אוקיי, עכשיו שאמרנו את זה, בוא נמשיך. אני צריך דריל. דריל?
אני יכול לחצוב פה? אוקיי, דריל, זה בקרפטינג. אני עושה את זה עם טייטניום באיירון, אוקיי, בוא נשיג את זה. טייטניום, איירון. ונמקם אותו במקום אסטרטגי, נגיד פה, לא יודע, לא יודע מה אסטרטגי בזה. אוקיי, אנרגיה. אוקיי, צריך אנרגיה. אוקיי, אני צריך להכין טורבינות, אוקיי, סבבה. חמצן, חמצן. אוקיי, אם אין לי אנרגיה, אז איך האורות דולקים פה? באיך יש לי חמצן פה בפנים? יש פה מעבררים גם? יש את זה. זה תום שודרג מהמעבררים. ועוד פה הדלת נסגרת, זה יותר הגיוני. אוקיי, טורבינות. עושים את זה עם איירון. איירון זה קל להשיג. אמור להיות קל. איירון? הרבה מתחיל להיות רוח. איזה ערפל יש פה. אוקיי, טורבינה, אני אשים אותה פה ליד. אוקיי, וזה עובד. זה עובד. זה זז. אוקיי, מה עכשיו? מה אני צריך להכין? אני צריך להכין מסך של טרפורמיישון. אוקיי, בעיקרון יש לי פה בפנים, אני נכנס, יש לי פה, אוקיי, יש לי פה מכתב. ברוך הבא לכוכב שהוקצה לך. המטרה שלך היא לקדם את תהליך הטרפורמיישון בכוכב הזה. אני צריך לייצר חמצן חום בלחץ. לחץ אוויר, אני מניח? אוקיי, אז המטרה שלי לעשות טרפורמיישון זה בדיוק זה, זה פשוט הופכים את הכדור הזה להיות יותר כמו כדור הארץ, את הכוכב הזה. איזה רוח, מה זה? אוקיי, אני צריך להכין את זה עכשיו. סקרין טרפורמיישון, יש לי הכל, אז בוא נעשה את זה. פה אני שם את זה בפנים כאילו. אוקיי, אז בוא נשים את זה נגיד פה, ליד הכניסה. בום! אוקיי, המצב שלנו כרגע הוא כזה. חמצן, אפס, אין לנו בכלל. חום, אפס, לא עשינו כלום. בפרשר, זה הדבר היחיד שעשינו, ונראה לי זה בגלל המכונה הזאת ששמנו. אוקיי, זה יוצר לחץ. עכשיו אני צריך להכין מסך של בלופרינטס, אוקיי. וזה, אני צריך איירון, עוד פעם איירון? למה פה אין לי איירון? הנה איירון. אוקיי, עכשיו שיש לי איירון, אני יכול להכין את זה, בום. אבל, על הרצפה, אני לא רוצה לשים את זה על הרצפה. יחב לי אגב מלהתכופף כל הזמן. יש פה, אוקיי, יש לי פה, אני יכול לשים פה כזה, שולחן עבודה כזה. נשרק פה מיינקראפט. אוקיי, בלופרינטס, הנה. אני שים את זה פה, ואז יש לי מקום לעוד משהו. טורף. אוקיי, מה זה עושה? אוקיי, נפתחים לי פה כל מיני דברים קרפטינג שאני יכול לעשות. פאנלים סולאריים. אבל בשביל להגיע לזה, אני צריך לקדם את הטרפורמיישון. נגיד, אם אני משיג יותר חמצן בכוכב, אז אני פותח עוד דברים. אוקיי, מעניין. בוא נמשיך למשימות. כרגע אני צריך להכין היטר T1, אני מניח שזה רמה 1, ואת זה עושים עם סיליקון איירון באירידיום. אוקיי, מה ששיחקתי במשחק הזה, וזה לא הרבה, אין לי מושג איך משיגים אירידיום. באמת שאין לי שמץ. אז מה שנראה לי נעשה, אנחנו נצא למסע קטן. יש לי את הבקבוקי חמצן האלה. ובמקרה הגרוע שאני מתחיל להיחנק, אני יכול לבנות לעצמי איזה עמדה זמנית של קוביית מיינקראפט כזאת באמצע, ואז אני יכול לנשום שם. מה שכן, כדאי שיהיה לי את החומרים כדי להכין את זה. למקרה ואני מתחיל להיחנק, כמו עכשיו נגיד, אני כבר באמצע החמצן שלי. למה זה יורד כל כך מהר? למה הכוכב הזה הוא לא מאדים? למה אין לי פה כוח משיכה יותר נמוך? ואז אני יכול לקפוץ כמו משוגע. אוקיי, כן, חמצן. אני יכול להשתמש בזה? אוקיי, זה ממלא לי עד הסוף, איזה יופי. ניקח פה עוד איירון. אוקיי, הגענו לאזור הזה, האזור המסקרן. מה זה פה? נראה כמו חללית שכשלה, שלא הצליחה. כמו בראשית ששלחנו לירח, שהתרסקה לירח, וזה נחשב כאילו טכנית הגענו. אוקיי, מה יש לנו פה? אנחנו פה בפנים. האם יש פה אייטמים מיוחדים? אוקיי, אני אדליק פה את האור, אני לא רואה כלום. אוקיי, מה יש לנו כאן? אלומיניום. אוקיי, פאבריק. סופר אלוי. אוקיי, זה מעניין. טרופית. אני אוכל את זה, זה אוכל של... אני מתחיל להיחנק. אוקיי, רגע, אני חכה שירד עד הסוף החמצן, מה זה ישתמש? הנה היטר, איך אני מגיע לשם? אוקיי, מהר חמצן, כן, לא להיחנק. אין לי איך להגיע לשם, מה? לא יכול להתכופף? למה אפשר להתכופף במשחק הזה? טוב, נראה לי, זהו, זה כל מה שיש פה? יש דרך להזיז... אני יכול לפרק את זה, אבל אני צריך את הרכיב שנותן לי לפרק, אוקיי. אז כרגע אין לי מה לעשות פה. אני יוצא מכאן. אני עדיין צריך לחפש את האירידיום הזה. אני צריך להכין את ההיטר, שהוא מה שמתחיל לחמם את הכוכב. אירידיום, איפה אני משיג את זה? אולי בתוך המערה פה? מה זה? נהיה כמו מקום טוב לחייזרים. אפשר להמיס את כל זה, מה? זה נראה מוזר רצח, מה? אני כאילו רואה דרך זה? נראה לי זה בג? זה ממש נראה כמו בג. אין מצב שככה זה אמור לראות. אבל זה בגי רצח. חמצן, שיט, שכחתי. אוקיי, בוא נעשה כזה. ודלת, אוקיי, לנשום. אוקיי. וואי, אני צמא עכשיו. אין לי איך לפרק את זה, אין לי את הרכיב שמפרק. זאת אומרת שאני צריך לחזור עד הבית, ואני חושב שאני... יש לי תחושה שאני אחנק באמצע. אני לא יודע למה. אוקיי, לא, אני מגיע. אוקיי, סבבה. מה שכן, נכשלנו במשימה להשיג אירידיום. עזאזל. אוקיי, לנשום, יופי, אנחנו בבית. במים, אני צריך מים, אני חושב שיש לי פה עוד בקבוק, או שלא, אני צריך להכין, וואו, זה לא חכם מצידי, אוקיי, רק צריך אייס בשביל זה, אייס, יש פה הרבה, קרח, הגיוני שעם קרח מכינים מים, רק הבקבוק, לא הבנתי מאיפה הוא מופיע, אבל לא ישאל שאלות, אוקיי, אני יכול לשתות עכשיו, סבבה, אנחנו במצב סביר, אני אעשה עוד בקבוק מים שיהיה לי, יש פה קרח, אוקיי, מים, באו פואר,
אוקיי, בוא נמשיך במסע שלנו. אני צריך לקחת איתי עוד מחלי חמצן לדעתי, יש לי פה עוד 2. אני יכול להכין עד אחד? אני יכול להכין, רק צריך קובלט, אוקיי. לא יודע למה קובלט מביא לי חמצן, אבל יאללה, נזרום עם ההיגיון הזה. אוקיי, בוא נכין לעצמנו פה מחל חמצן. אוקיי, יש לנו 3. זה אמור להצפיק לי למסע יחסית ארוך. במקסימום אני אעשה לעצמי עוד איזה בית כזה, באמצע. אני צריך למצוא אירידיום, אני לא יודע איפה משיגים את זה. ממה שקראתי בדוקטור גוגל, אני צריך פשוט למצוא אזור שזה מופיע בו. זה מעצבן, כי כל שאר הדברים פשוט מופיעים. מה זה? תיבה. האם יש לנו פה אירידיום? לא, יש פה סיליקון, טייטניום. עוד מחל חמצן, אני אקח אותו, אתם יודעים מה? פטרופית, אני אקח אותה גם. אוקיי, יאללה. כל שאר הדברים אני אקח אותם אחרי זה. כרגע אין לי מה לסחב איתם, אני מחפש אירידיום. אוקיי, אירידיום. אירידיום נראה כזה, יש לו אדום נראה לי? אני עיוור צבעים, אה? נראה לי זה אדום? או, חמצן, אוקיי. מזל שיש לנו מלא בקבוקים של חמצן. בום. טוב, אני יכול להבין איפה זה נמצא, השיט הזה? שם עוד חללית שנפלה. בוא נלך לחקור שם. פה מתחיל להיגמר לי החמצן. אוקיי, מה יש לנו פה? הדבר הזה נראה, זה נראה כמו יכטה. מה זה החללית הזאת? חמצן, כן, חמצן עוד פעם. שיגעתם אותי עם החמצן. אוקיי, מה יש לנו פה בפנים? שלום, באתי לבקר. מה יש כאן? אני צריך אירידיום, יש לכם אירידיום פה במקרה? מה זה? יש פה זרעים של כל מיני דברים. אוקיי, בוא ניקח. מה אני יכול להשתמש? אוקיי, קלוס כבר יש לנו, פאבריק, כאילו. זה זרעים, אני אשמח לקחת אותם איתי. אני אשאיר פאבריק אחד. מקסימום אני אחזור לפה אחרי זה, אתם יודעים מה? אני צריך מקום באינבנטורי לפחות אחד. אוקיי, בוא נצא מכאן. אני אחזור לפה אחרי זה. בינתיים אני צריך להסתובב פה לחפש את האירידיום הזה. מה זה, יש פה גשר כזה. יש פה משהו שהתרסק. יש פה תיבה. אתם יכולים להפסיק לרסק על הכוכב הזה דברים? למה הכל מתרסק פה? סיליקון, לא. אורניום, לא, מה? מה אורניום? אני לא רוצה למות. אוקיי, חמצן. וואי, אני חושב שלא יספיק לי הכמות שהבאתי. מגנזיום. אלומיניום, יש פה אלומיניום. אירידיום לא מצאתי עדיין. למה פה איזה סורק כמו שיש בסטיספקטורי? וואה, מה זה? מישהו פה הפליץ, מה זה הדבר הזה? טוב, בוא נחקור פה אם יש פה את האירידיום. כבר שכחתי איך קוראים לזה. למה מתחיל להיות חשוך? חמצן, כן, סליחה. הנה. גם החיים יורדים לי, אני לא יודע. אני צריך לאכול. למה חיים זה רב פשוט? אני אוכל את הטרופית? שלום. וואי, מסריח פה, מה זה? יש פה אירידיום במקרה? אני חושב שאני צריך לבנות פה בית. כי אין לי עוד בקבוקי חמצן, ואני לא רוצה להיחנק. אוקיי, אולי כדאי שאני אעשה את זה עכשיו. אני צריך דלת. איירון, טייטניום בסיליקון. אוקיי, דחוף. איירון, טייטניום. איירון. איפה יש סיליקון? מה זה? זה לא סיליקון? שיט, שיט, שיט. אני לא מוצא. מה זה? זה גם לא סיליקון. לא טוב, לא טוב. אני הולך למות. אני לא רוצה למות. אפשר סיליקון אחד. עזאזל, אני הולך להיחנק כל כך. לא, נו. אני צריך סיליקון. מה זה? סיליקון. אוקיי. אוקיי, אני מספיק. איפה? הנה הבית. אוקיי, אני עושה דלת. דלת, דלת, דלת. אוקיי, נכנס. אני בסדר. וואו, זה היה מלחיץ. זה היה ממש מלחיץ. אוי, שיט. טוב, אני חי. אני בסדר. אני רק צריך להכין לעצמי עוד בקבוקים. אני יכול לעשות קראפט סטיישן עם איירון בסיליקון. עוד פעם סיליקון? לא היה לי הרגע את הבעיה הזאת. טוב, איירון בסיליקון, איפה? נראה לי ראיתי עוד סיליקון איפשהו. הנה, סיליקון, אוקיי? הוא שחור פשוט, לא רואים פה כלום. הנה עוד סיליקון. אני צריך איירון. עוד סיליקון. בוא נע, כמה סיליקון יש פתאום? כשאני לא צריך את זה, פתאום הוא מופיע. אני שונא את החיים האלה. אוקיי, איירון. זהו, יש לי הכל בעיקרון, אני יכול לעשות קראפט סטיישן. אוקיי, בוא נשים את זה פה. צריך לו חשמל בשבילו? נראה לי צריך בשביל זה חשמל, לא טוב. בעיקרון מה שאני צריך זה אוקסיג'ן קפסול. בשביל זה אני צריך קובלט. קובלט יש פה בכמויות, ראיתי. הוא מאוד בולט כאילו, אז אני צריך לשתות מים עוד פעם. מה זה? אירידיום! כן, מצאנו את זה! אני לא מאמין. היום המאושר שלי. אלומיניום, לא, אני לא צריך אלומיניום. אני אקח קובלט. אין לי מקום? יש לי מקום. הנה עוד אחד! פתאום מופיע בכמויות. וואו. הנה עוד! אני מאושר. מצאנו אירידיום. ולמדנו. זה תמיד פלוס. אוקיי, אני יכול לעשות אוקסיג'ן קפסול? אני לא צריך חשמל. פשוט ייצר לי את זה. אוקיי. בוא נשתה מים. בעיקרון אני צריך להכין היטר. האם כדאי, לפי דוקטור גוגל, אני חושב שהיה רשום, אני לא זוכר בדיוק, לעשות את ההיטר פה, ליד האירידיום. השאלה היא איך אני אגיע לפה אחרי זה. אני אזכור שזה פה? אני צריך איירון בשביל ההיטר. אוקיי, אבל אירידיום יש לנו. אז מה קודם אני אעשה פה היטר ואני אעשה עוד אחד בבסיס שם. הקטע שאם אני צריך למלא לו כל פעם אירידיום לבוא לפה לאסוף, זה קצת לא כיף. מה זה? עוד אירידיום. וואו, מה קורה פה? למה פתאום אני מקבל מלא? טוב, רגע, אני צריך איירון עכשיו. אוקיי, כנראה המערה הזאת זה מקום של אירידיום, כי הנה יש פה עוד. אוקיי, אז זה המקום שזה מופיע. טוב, איירון אין כאילו? לא הבנתי. הנה איירון. אוקיי, ועכשיו אני יכול להכין את ההיטר, שאותו אני שם פה בפנים? תנור פשוט? אוקיי. חשבתי הוא אמור לחמם את האטמוספירה, אז כאילו הוא אמור להיות בחוץ, אבל אוקיי, אני מניח שבפנים הוא עושה את העבודה. אין לו אנרגיה. אני צריך לבנות טורבינה פה בפנים?
יש פה אוויר בכלל? טוב, איך אני משיג איירון עכשיו עוד פעם, נו? למה לא רואים פה כלום? איירון? איירון! אוקיי. בואו נעשה טורבינה אוליאן. זה עובד? לא נראה לי עובד. לא, אוקיי, אני יכול לפרק את זה עכשיו. יואו. אין דרך אחרת להשיג פה אנרגיה? אין פה אוויר, אין פה... לא הגיוני לשים פה טורבינה. אני חושב שאני אעשה פשוט את ההיטר הזה בבסיס שלי. מה שכן, אני אשמח אם יהיה לי עוד... כן, עוד בקבוק חמצן כזה. אני אקח אירידיום עכשיו בדרך. איפה ראינו מלא אירידיום? אני זוכר שראינו מלא. היה פה על האבנים, נכון? הנה. אוקיי, אתה בוא איתי, וגם אתה. אני זוכר איך חוזרים. אני לא בטוח שאני יודע להחזור עכשיו. אוקיי, עכשיו אני צריך לעשות קראפט לווידג'טיוב. זה כנראה משהו כדי לגדל בו צמחים. אוקיי, אז קודם כל, בוא ננשום. תודה רבה. ואני יוצא, אני מנסה לחזור הביתה עכשיו. אני לא יודע איך. אני מקווה שהשתי מחלי חמצן שיש לי, שתיים, נכון? כן. אני מקווה שיספיקו לי, אני מפחד. בעיקרון שמה, זה היכטה שראינו, ואנחנו באנו משם, נראה לי. אוקיי, זה הולך להיות מסוכן. יאללה, יצאנו למסע המסוכן שלנו. נראה לי שמה יש את החללית שהתרסקה, אז בעיקרון הבית צריך להיות שם איפשהו. אני ממש גרוע עם כיוונים, אוקיי? תאכלו לי בהצלחה. או, הנה, כן, זה החללית שם. אוקיי, רואים אותה ככה, שם בצד. אז הבסיס אמור להיות פה? זה? יש שם משהו? כן, יאללה, זה. אוקיי, אנחנו בדרך הנכונה. אני לא אמות היום. בוא ננשום, תודה. או, הנה הבית שלנו. אוקיי, הגענו. בפה כן יש אנרגיה? זה לא זז. למה זה לא זז? כי אין רוח כאילו? אז אולי כן זה עבד שם, פשוט אין רוח. טוב, לפחות הגענו לפה ולא מתנו בדרך. בוא נעשה פה עוד מחמם כזה. אני צריך איירון בסיליקון. הנה איירון, והנה סיליקון. אוקיי, אז עכשיו אני יכול להכין את ההיטר, לשים אותו כאן. בום, יש לנו היטר, אין לנו אנרגיה. איך אני אמור? אולי אם אני אשים עוד טורבינה? אין לי איירון. למה למצוא איירון? נהיה כל כך מסוים. הנה, איירון. לא אמרתי כלום. זה לא איירון, זה טייטניום, עבדו עליה. איפה יש פה איירון? או, הנה. אוקיי, נגיד אני שם פה עוד טורבינה כאן. או, זה זז פתאום. מה? למה קודם זה לא זז? אולי כי אחד זה לא מספיק לכל הדברים שיש לי. אוקיי, אז עכשיו הוא מחמם, נראה לי. טמפרטורה עולה, בוא נראה את המצב שלנו פה. טמפרטורה, אוקיי, זה היה ל-0 קודם, מצוין. עכשיו זה על 15, 16, זה על 0.6 לשנייה. ועכשיו אני צריך לעשות קראפט לווידג'ט טיוב. אוקיי, בוא נעשה לעצמי אולי עמדת קראפטינג פה. אני צריך איירון עוד פעם. וואי, האיירון הזה משגע אותי. אוקיי, הנה איירון. והנה עוד איירון שיהיה לי. ואני צריך אייס. שיט, למה לא עשיתי טיבה כדי לשים את כל זה? טוב, אני חוזר רגע. אוקיי, קרס לי המשחק. מה קורה כאן? מה? אוקיי, זה החזיר אותי למשחק, אבל מאוד אחורה בזמן. זה כשהייתי בדרך חזרה לבסיס. מה לזזל? אני לא מרוצה מהבאגים האלה. עכשיו אני צריך להכין את הטורבינה השנייה מחדש. טורבינה השנייה, בום, אוקיי. אוקיי, זה ההיטר השלישי שאני מכין. אז גלידה. והנה, מתחיל לחמם. מצוין. זה אמור לעלות פה. יופי. אוקיי, אז חזרנו למה שהיינו קודם. עכשיו אני צריך להכין, אמרנו, קראפט סטיישן עם סיליקון. כן, באתי להכין קראפט סטיישן? לא, זה לא מה שבאתי להכין, באתי להכין את זה, וידג'ט טיוב. אני אכין תיבה, אני אשים אותה פה נגיד, ואני אשים את כל האלה, כל הצמחים, פה, מצוין. אוקיי, אז עכשיו אני צריך להכין את הוידג'ט טיוב, בשביל זה אני צריך איירון, אייס ומגנזיום. מגנזיום יש לי, אייס יש פה בכל מקום, ואיירון. אוקיי, הנה איירון. עכשיו את הצמחים אני יכול לשים בחוץ, כי הגיוני שאני אצר חמצן, לא, הגיוני שאני אצר את החמצן בחוץ, נכון? לא, אבל זה בפנים. למה הכל בפנים פה? טוב, בוא נשים את זה פה. או. אין לי חשמל. מה זה? כמה טורבינות אני צריך? אני עוד אחד, בסדר? בום. אוקיי, עכשיו את הזרעים שיש לי פה, אני יכול לשתול. בוא נבחר אחד אקראי, נגיד זה. לירמה. נשים את זה פה, ו... בום, אוקיי, שתלנו משהו. הנה, יש פה צמח קטן. תראו את זה חמוד. אוקיי, אז עכשיו אני מייצר חמצן. אני מייצר הכל. חמצן, חום, בלחץ. מצוין, אוקיי, המצב שלנו טוב. אבל אני צריך להגיע לפלוס קאי. אבל יש לי ציון בסוף לכמה טרפורמיישן עשיתי. אני לא מחבר את הכל, ואני צריך להגיע לפה ל-175,000, ואני רק... זה ייקח מלא זמן. אני מניח שאם אני שם עוד כאלה, אז זה יותר מהיר. או אני פותח עוד, נגיד. יש פה מחמם רמה 2, אני מניח שזה יותר טוב. אוקיי, אבל התקדמנו יפה, יש לנו בית, יש לנו מלא טורבינות, יש לנו כל מיני מכונות מוזרות. קרס לנו המשחק פעם אחת, איזה יופי. אם אתם רוצים את פרקים, תתנו לייק. אם יהיה מספיק לייקים, יהיה עוד סרטון. אם לא, משחק אחר. מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.